שלום וחודש טוב לכולם ולכל מי שמני ורשום לארון שלי ביוטיוב. לחיים, לחיים ולברוכת. אז ההתוועדות הנוצים זה התוועדות עוד חודש טובים. וחוץ מזה, שזה התוועדות של ראש חודש, זה גם כן התוועדות החונה לאי-טייבן. ואת הסיפור של אי-טייבן, נספר בהתוועדות לכבוד אי-טייבן. או במוסיסה בסוף ביום ראשון. אפשר גם וגם. אז חוץ מזה שזה התוועדות של ראש חודש טבת, זה גם התוועדות של חנוכה. שכמו שאמרנו בהתוועדויות הקודמות שעשינו, וכל מי שרוצה כמובן בשמחה מוזמן להירשם כמנוי לארון שלי ביוטיוב ולצפות בשיעורים ובהתוועדויות. אז כמו שאמרנו, שכל העניין של חנוכה זה להפיץ את האור. וכמו שאמרנו גם, שהמטרה של כל היוונים היא בעצם הייתה להזכיחם תורתך. מה זה אומר להזכיחם תורתך? זה אומר ככה. זה אומר שהיוונים אמרו למכבים ולכל היהודים שהיו שם, אתם תלמדו תורה, אתם תעשו את המצוות, אבל אל תחפרו את זה לקדוש ברוך הוא. אתם תלמדו תורה, אבל אל תחשבו על הקדוש ברוך הוא. וכאן הגיעו המכבים והצליחו בסופו של דבר, ומכל הסיפור הזה היה את חנוכה. ועכשיו מי נתחנוכה, אז נלך לאי-טייבן. מה בעצם קרה שם? את הציפון נספר בקצרה, אבל את הסיפור הארוך המלא בהתוועדות של אי-טייבן. אז בעצם באי-טייבן, לפני אי-טייבן,
אז הוא גילה לנו
ובעצם שבעצם יהודי הוא גילה לו ובעצם הוא נקרא תינוק שנקבע ואם כבר הזכרנו על התינוק שנקבע אז פעם אחת הרבי הוא סיפר על האדמו"ר הזקן והבן שלו, הרבי האמצעי, עמית לרבי, שביום הולדת ובלול שלו גם כן עושים התוועדות וכל מי שרוצה עוד פעם מוזמן בשמחה להיכנס ולהירשם לארון. אז פעם אחת האדמו"ר הזקן, הרבי הראשון של חב"ד, בעל התניא, הוא למד וגם הבן שלו והתינוק נפל מהעריסה ובכה והאדמו"ר האמצעי הוא לא שמע אותו אבל האדמו"ר הזקן הוא כן שמע אותו והוא אמר לאדמו"ר האמצעי אם יש תינוק שבוכה אז עוזבים את הכל, גם אם זה הדבר הכי הכי חשוב, והולכים לעזור לו לטפל בו. אותו דבר עושים כל החב"דניקים בכל העולם. ואותו דבר הסיפור שלנו עם הכומר הזה שבעצם גילה לצלח שלו בכלל שבכלל יהודי ו... נגמור את ההתוועדות המיוחדת הנושאית. התוועדות ראש חודש, טבי, ואחרון אלה, אי טבי, בתקווה גדולה, שאפילו לפני אי טבי, נתקל להתוועד עם הרבי, עיר הקודש, ובהר הקודש, ובבית המקדות הכנסי, ותכף ומיות מאמון, לחיים, לחיים ולברוך.